F-H-U-L. And who are the idiots who think confine? Never mind. Get that away from me, Chaim. Too bad. It's for Sparta. Shalom, Erev Tov. וברוכים הבאים לפורים שפיל 2015. הייתי רוצה להגיד איזה שנה זה בשנה עברי, אבל שכחתי. לא ידעתי. אבל לא חשוב. רציתי רק להזכיר לכם שלפני שנה היה כזה הרגשה של אבל קצת, כי יומיים לפני פורים ניסינו לעצות לעצמנו ראש העיר. ולא הצלחנו. אבל השנה עשינו לעצמנו רב ועוד איך, ונדבר על זה יותר מאוחר. סיפור קצר שקרה לי היום, כי דברים כאלה אף פעם לא קוראים לי, לא קוראים לי. הייתי בסופר. וואו. זה היה מדהים, אף פעם לא ראיתי דבר כזה, בכל מקרה. הייתי בסופר, יצאתי, והאוטו שלי, במקום להיות במקום איפה שהשארתי אותו, היה באמצע חניה. הסתכלתי, לא הבנתי מה קרה. הלכתי לאוטו, ואז אני ראיתי ש... כי זה האוטו של נומי, לא שלי. והאוטו שלי זה גיר רגיל, והאוטו של נומי זה אוטומט. אז אני כנראה השארתי אותו בשלוש עם ההנדברייק למטה, ויצאתי מהאוטו, ו... זה זף קצת, ממש באמצע החנייה. This isn't even the best part of the story. אז הייתי קצת בהלם, הלכתי לאוטו, פתחתי את הדלת, החזרתי אותו למקומו כי רציתי להכניס את הדברים שקניתי, ואז יש עוד שלושה אנשים באוטו לידי, מסתכלים עליי, וצוחקים קצת, אז אני יצאתי, אמרתי להם, מתי זה קרה? מה עשיתם? הם אמרו, לא עשינו שום דבר, אבל אין לך רק הפתעה של הנדברייקס, היום יש לך עוד הפתעה. הם יוצאים מהאוטו והם טוענים שהם מתנובה. והאמת היא שיש להם מדים של תנובה. ואז הם אומרים לי שהם הולכים מסופר לסופר, ומכל סופר הם בוחרים בן אדם אחד, ועל כל דבר שקנית מתנובה אתה מקבל 100 שקל. אז אני אומר להם כן, ומה עוד אחרי זה, ומתי אני מחזיר את זה, והוא מתחיל לצלם והכל, ואני הייתי בטוח שזה משהו לפורים. ובסופו של דבר, הלכתי הביתה, כאן, לא הייתי יודע, אבל זה פעם ראשונה שהייתי בסופר, אבל לא הייתי... עכשיו אני אלך כל פעם אם זה מה שקורה. אז היה לי שני קרטונים של חלב ושני קרטונים של ביצים, קיבלתי 400 שקל. זה אף פעם לא קרה לי בחיים שלי, דבר כזה, אז היום זה היום מוצלח שלי, נדמה לי. אז זה כל הסיפור שרציתי להגיד. כן, חבל שלילי זה לא של תנובה, כי יש בזה 32. 32. אוקיי, אז מדי פעם, יש לנו כבוד, יש לנו אורח כבוד פה בפורים שפיל שלנו, אגדת ברוק מהעולם המערבי. אז השנה, שוב פעם, לני סולומן איתנו, ואנחנו רוצים להזמין את לוני. Tough crowd. Nobody pay any attention.